מבקרים יקרים, אתם ניצבים לפני אנדרטת חטיבה 421, חטיבת מילואים של טנקי מגח פטון, אשר במסגרת אוגדת האלוף אריאל שרון הייתה חטיבת הטנקים הראשונה שצלחה את תעלת סואץ במלחמת יום הכיפורים. ב-6 באוקטובר 1973 פתחו צבאות מצרים וסוריה במתקפת פתע משולבת כנגד מדינת ישראל. חטיבה 421 הייתה אז חטיבת מילואים צעירה שהוקמה בשנים 1972-1973. פרוץ המלחמה תפס את החטיבה כשהיא עדיין בהקמה, ורוב היחידות עדיין לא היו מחסני חירום מסודרים. היממה הראשונה של המלחמה עברה על מפקדי וחיילי החטיבה במאמץ לארגן מבסיסים שונים במרחבי פיקוד הדרום, טנקים וזחלמים, כלי רכב וכלי נשק, ציוד לחימה ותחמושת, ציוד קשר וזיווד. אור ליום ראשון, 7 באוקטובר, החלו יחידות החטיבה לנוע על שרשראות לסיני, מאזורי באר שבע וג'וליס, דרך ניצנה ורפידים. ובאותו יום, בערב היום השני למלחמה, הגיעו הטנקים של החטיבה בפיקודו של המח"ט אלוף משנה חיים ארז לגזרה המרכזית של התעלה. מפקדי הגדודים של החטיבה היו רב סרן גיורא לב, רב סרן עמי מורג וסגן אלוף שמעון בן שושן. מהלכי המלחמה של החטיבה כללו שני שלבים, שלב הפלימה ושלב צליחת תעלת סואץ והפריצה לאדמת מצרים. שתי מפות התבליט שעל גבי משטחי האבן שלפניכם מתארות את שני השלבים. מפת התבליט שמימין מתארת את שלב קרבות הבלימה. החטיבה החזיקה במשך כשבוע ימים את גזרת ציר טסה איסמאעיליה, וניהלה מספר קרבות קשים על מתחם חמוטל, דיונה חולית מוערכת שחלשה על הצומת החיוני של כביש טסה איסמאעיליה עם ציר החתם. בקרבות בגזרת חמוטל איבדה החטיבה 19 מלוחמיה. החטיבה התחשלה בקרבות אלה, אשר הסתיימו בקרב השריון בשריון שניהלה החטיבה מול דיוויזיה 21 המצרית ב-14 באוקטובר. בקרב זה השמידו הטנקים של החטיבה כמה עשרות טנקי אויב, ולחטיבה נפגע טנק אחד. הנה שיחה בין מפקד האוגדה, אלוף אריאל שרון, למח"ט בעיצומו של הקרב. אחד כאן 40 דוח מצב עבור. כאן אחד מדי פעם פצים גילים, הם נמצאים כרגע כמה שגילים, זה להסיר את זכותו עבור. האם יכול לך לחץ בגזרה שלך? כאן 20 אין לחץ, הכל במרטילריה, והנסגרה יורים פגע פה פגע שם, כרגע אני מניח שכרגע הם מנסים מתחתרים באיזה מקום ושטחים ביתים עבר. האם הצלחת לדפוק אחרי הצהריים או כמה אחדים להם? כאן 20 אחרי הצהריים תפקתי יותר מה שלפני הצהריים. האם יש בוערים? כאן 20 חלק עדיין בוערים וחלק כבר קבוע. מיד לאחר קרב השריון בשריון נשלפה החטיבה מגזרת חמוטל והוטלה עליה המשימה להתכונן לצליחת תעלת סואץ. מפת התבליט שמשמאל מתארת את שלב הצליחה והפריצה. משימתה של החטיבה הייתה להוביל את אמצעי הצליחה, גשר הגלילים ודוברות הצליחה, דרך הצירים עכביש וטרטור אל נקודת הצליחה שנקבעה באזור מעוז מצמד, ממערב למתחם החווה הסינית. בליל ה-15 באוקטובר עסקו רוב הטנקים של החטיבה בגרירת ובהבטחת אמצעי הצליחה, ויחידות אחרות של החטיבה לקחו חלק בקרבות לכיבוש המערך הדיוויזיוני המצרי בחווה הסינית, אשר איים על צירי הגישה ועל מבצע הצליחה. אור ליום ה-16 באוקטובר צלחו כוחות החטיבה את תעלת סואץ על גבי דוברות תמסך. הייתה זו הצליחה הראשונה של כוחות משוריינים של צה"ל את תעלת סואץ, ונקודת המפנה בחזית הדרום, בעבר צה"ל ממגננה ובלימה בסיני ליוזמה התקפית על אדמת מצרים. הטנק הראשון של החטיבה שצלח את תעלת סואץ, הטנק שעשה היסטוריה, מוצג באתר השריון ליד הקיר המערבי של בניין המשטרה. וכך זה נשמע ברשת הקשר. מפקד האוגדה אריאל שרון פונה למח"ט. 20 ברכב שלך כאן 40 עבור. כאן 20 עוד דבר.
פיקודך עבור. אני עכשיו כבר שעת לצד השני עבר. לאחר הצליחה התארגן הכוח החטיבתי ככוח פשיטה משוריין, שמשימתו העיקרית הייתה השמדת בסיסי טילים נגד מטוסים, על מנת לאפשר פעולה חופשית של מטוסי חיל האוויר בגזרה. הכוח החטיבתי נע במשך יום שלם, עשרות קילומטרים, בעומק אדמת מצרים, כשהוא משמיד בדרכו בסיסי טילים נגד מטוסים, טנקים, רכב ומתקנים של הצבא המצרי. התדהמה המצרית הייתה מוחלטת. הנה דיווח של המח"ט למפקד האוגדה, כשתוך כדי כך הוא מתפעל את הטנק שלו בלחימה ונותן הוראות לצוות. כאן 20, עברנו על בסיס הטילים הראשון, עלינו עליו. כרגע הדלקנו את הרדארים ודפקנו מספר בסיסים של טילים, ואנחנו ממשיכים עכשיו, נמצאים על מערך שני שלהם, יותר בעומק, הכל מלא פה ומלא חיים. עוד תפיל הזה נראה מה יצא ממנו. יפה מאוד, מטרה, תראה לו עוד אחד. זה חצי ימינה. עד להפסקת האש ב-24 באוקטובר כבשה החטיבה כברת ארץ של כ-250 קילומטרים מרובעים במישורים המדבריים שממערב לתעלת סואץ ותעלת המים המתוקים. הפסקת האש מצאה את החטיבה כשהיא מחזיקה את הפינה הצפונית-מערבית של המובלעת שכבש צה"ל במצרים, יושבת על כביש קהיר איסמעיליה, מרחק כ-15 קילומטרים מדרום מערב לאיסמעיליה. האנדרטה שלפניכם עוצבה והוקמה על ידי האומן גרשון היימן, ומבטאת את מסלול הלחימה של החטיבה, היציאה מקרבות הבלימה הקשים לקרב הצליחה, והפריצה למרחבים שממערב לתעלת סואץ. העמוד המרכזי מבטא את שלב הבלימה, כשמראש העמוד פורץ אלמנט מפלדה, המזכיר את טובת טנק הפטון. בחזית העמוד להבת תזכור, לזכר 48 לוחמי החטיבה שנפלו במערכה. משני צידי העמוד המרכזי, שני אלמנטים מאבן המייצגים את התמסכים, שעליהם צלחו הטנקים של החטיבה את תעלת סואץ. בדופן התמסכים מסוטט אלמנט שמזכיר את גשר הגלילים, כשהוא נגרר במרחבי הדיונות של סיני. בין התמסכים מתפתל אלמנט גלי מינרוסטה, המייצג את התעלה. על גבי התמסכים מוצגות מפות מהלכי הקרב של החטיבה. האנדרטה משמשת את ותיקי החטיבה כמקום זיכרון, וכאתר למפגשי חברים. בחודשי סוף החורף ותחילת האביב, כל המשטח שמסביב טובל בתוך מרבד מרהיב של רקפות, אשר מצדיק ביקור נוסף במקום. ותיקי חטיבה 421, חטיבת הצליחה, מודים לכם על ביקורכם במקום, ועל העניין שגיליתם בסיפור הקרבות של החטיבה.